Rosasuna Seli Ole Alakoin. Rosasuna Seli Ole Alakoin. Ish lo yeda. Ish lo yadar, ish lo yadar, ish lo yadar, kolu inyan sheli. Rasha suna kalu inya sheli. Rasha suna ish lo yadar, ish lo yadar. Ish lo yodar, ish lo yodar, kolu in yasheli. Kulam biyachad. Rosh Hashana kol ha'inyan sheli. Rosh Hashana Ish Ish lo yadar Oda pam Ish לא ידע. כל העניין שלי ראש השנה איש לא ידע, איש לא ידע. Rosh Hashana Sheli Ole Alakot Ish Lo Yehuda Talai La Lai La Lam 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 Ta la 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 lam Ta la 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 lam אוי, קצת נוסח. אנחנו עכשיו נשים לרבנו לראש השונה קצת לחזור על הנוסח התפילה. אוי, זוכרה איני kulam ay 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 lkhayim melakh khufait Chazvayni b'sayfer No ya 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 Oy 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 lemanechu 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 Elohim chayim Oy mechalkal
חיים. איי בחסד מחיה מעשים, איי ברחמים רבים סוי מחנוף למרוי וחוילים. עם עתיר הסירים, עם הקיין, אמינו זוי, לשעיני ופר, מיכו מויכו, בגבירוס, אוי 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 אוי, imi doy melach melach mai misim khaye imatzbiach yeshi yu kulam yachad mi khu bay khu aya ya ya aya ya אוהב ורחמים זוכר יצירב לחיים ברחמים בשומיים אבורת. אוי אוי גיבוי ונערות דובו גיל מבבבה הערבובו. יסח ויהי וציבו ונברוי זכרו אלו נצח, אוי חי, אוי לומים, תוהוי רעיניים, יוי שייף סייסר, כסרו ישיו, לוי שוי צבבבבדוקו. מתי יקינו נפד נקומו סיסרו יושר אוי עצוסו ימינו פילוסו ימס צהדיק ויושר קורב לכוי רב ימס רמי מסנסי שוי חשחוקים תוי לרץ על בלימו חי וקיים נוירו אמורו וקודוש. אוי אדירה יאימו יאדירי בקול אוי לבוי חיין לבוס כולם ביחד אוי אוי אוי
ברוך השם, אנחנו בעוד שבוע אנחנו נשים לרבנו ליאוז באומן בראש השונה. אני עכשיו אתאמץ לדבר בלושי קוידש. היה כמה חדשים שלא דיברנו, שלא היה שיעורים בלושי קוידש, אבל יש ביקוש, יש תלמידים שרוצים לשמוע. אני לא, זה לא קל לי בכלל לדבר בלושי קוידש, אבל אני אתאמץ, איך אומרים? ינסה לדבר בלושי קוידש. פשטייסט? פשטחוס לנו. נו, כולם שואלים, מה זה אומן, ששון, מה אי אפשר להיות יהודי, ממש צריכים לנסוע לאומן, באמת, אין יהודים שלא נוסעים, אין צדיקים, מה אומן, ששון, אומן, ששון, מה כל הבלגן, כל ה... אני לא מדבר עכשיו עברית. אני מדבר בלושי קוידש, באמת, זה לא לצונס. מראש, גם מדבר בלושי קוידש. יש אנשים רבים, לא מבינים יידיש. נו, צריכים לדבר להם בלושי קוידש. כמה פעמים אומרים איך אומרים, נו? ודוויג. יכולים להגיד ראש השונה, ראש השנה, זה לא שקודש עם העברה הביתי, דוויג. העברה? זה לא שקודש, באמת. אנש... בוריך אתו אדוני להני מלך ואילם שהקוני בדברי. אנשים תמאים. מתפלים. אומן, מדברים עוד הפעם, אומן ששון, מה זה אומן ששון? יש הרבה אנשים צדיקים, לומדים. תמיד החכום הם לא נוסעים. מה? אומר ששון. אבל בראש זכו סיוגן לנו. כל פעם כשהיה מדבר והיה מחזק אותנו שאנחנו ניסע לראש ששון, היה אומר את הדיבורים הזה אלו. אני רוצה לשאול אותך שאלה. חס וחלילה, השם ישמור, השם ירחם על עם ישראל. אדם חולה. מה עושה? אדם חולה, מה עושה? נו? מחפש רופא. כל אדם שפגש, אתה יודע, אני צריך רופא על הלב, מקצועי על הלב. אתה יודע, אני יודע זה, אבל רופא זה יכול רק האדם כזה, אבל אתה, אני לא יודע, נו, מחפש, שואל, נוסע, נסיעס. יש אנשים, ארץ ישראל, בואים לאמריקה, יש פה רופאים פה בקליבלנד, ויש פה רופאים בבוסטון, יש פה בארצות הברית, יש גם זה שטייט ערים שלמים עם רופאים רק לחולת הזו. יש אבשלופית נשם ירחם על עם ישראל, יש אנשים בוים כל קץ וטייבל בזצן זה מתיישבים בבוסטון, בקליבלנד, לוקחים את הילדים, צטיילטס,
מחלקים את הילדים, אתה הולך לסבא ואתה לסבתא, אבא ואמא נוסעים לארצות הברית. מהופת, מקווים לחזור בבריאות הגוף, בבריאות הנפש. אדם שחולה, ישואל שאלות, אם לנסוע, כן לנסוע, לא לנסוע, עושה מה שטוב אווירו, מה שטוב לא, לא מסתכל על אף אחד. אני רוצה לשאול עוד שאלה, מה עושה אדם שמחכה לו משפט? משפט, לא משפט מאבס, אני לא יודע שאם היום יש פה, כל העולם עכשיו הולכנו דמוקרטיה, לא, אסור להרוג אנשים, יש פה אנשים רוצחים, הרגו מאות אנשים, יש לו עורך דין, אומר שהוא לא נורמלי, אי אפשר להרוג אותו, אין לו שכל, צריך להשפז אותו בבית חולים, פה בניו יורק, אין דבר כזה להרוק, הממשלה לא עכשיו, דמוקרטיה, יש מקומות שכן הורגים. בוא, אני רוצה לשאול אותך, שאלה, נו, אדם מחכה לו משפט, בססירים, בצוהר, 10 שנים, מה עושה? יושב בבית? מה עושה? כל אדם שפוגש, אתה יודע, עורך דין טוב, אני צריך עורך דין, עורך דין, אין לו ראש, עורך דין, אני צריך עורך דין. נו, מה עורך דין יכול לעשות? יכול להגיד, אפשר, אולי, תתגלון גם, אולי יצליח. מה הרופא? הרופא יכול לחתום קודם הנתוח, שזה יהיה, אתה עוד מספר שעושים, עליהם צריך עבדי, נו? לא, יש מילה על זה. אקספרימנט, נו? מחת אקספרימנט. מתמחה. לנסס עליך, נו? עלייך, נו עבדי. אולי כן. נו, עכשיו אנחנו עומדים קודם יום הדין של ראש השונה. חכמים זוכרים לברוך שואלים, למה אין אומרים הלל בראש השונה? למה אין אומרים הלל בראש השונה? למה לא אומרים הלל בראש השונה? כל החגים, כל הימים הטובים אומרים הלל. הגמרא אומר, במסכת עשרת ראש השונה, ספרי מייסם וספרי חיים פתוחים ואתם רוצים להגיד הלל? עכשיו זה לא יום כמו חג סיקס, חג פסח, חג שבועות. ראש השונה זה יום הדין. ראש השונה זה יום הדין. כל בועי אוילם וכל בועי אוילם יעברי ל... פונחו, כל אחד עובר לפני הקדוש ברוך הוא, כבנה עם אורון, כמו פסטך. רואה צאן, מונה את הכבשים, סופר, 1, 2, כל יום חוזר הבית, לדיר, לשר, איך אומרים? לדיר, מונה, סופר את הצאן, כל בוא אוילם עוברין לפני הקדוש ברוך הוא, בראש השונה. נו, מי יכול להגיד אני לא מפחד מיום הדין? מי אדם משוגע יכול להגיד? מי יכול להגיד אני לא מפחד? מי? גם המלאכים, אם הלוכים יאיכו פייזן, אומרים בנוסח אשכנז, יש אצלנו, אצל אשכנזים, יש פיוט נסן התויקף, זה אצלנו ממש האנשים של עדות המזרח לא יודעים מה זה נסן התויקב. כל גזע יש להם את הפיוטים שלהם שהם חשיבים ביותר,
אצלם חשוב, יש ביוט קודם תקיע שויפר, את שרי רצון להיפתח, אוחז ונקט והמזבח. שיר יפה מכל הסיפור של העקדה, ממש פותח. פעם הראשון שבאתי לאומה אצל בראש, היה בראש היה ממש אימן אומן כזה יכול בבסמדריש אחד להתאחד אשכנוזם, ספרדם, טיימנם, חסידים, ליטואים, כולם כמו שרבני מספר בספיר המסי. יש אילן מתחת האילן כל החיות מרגישים שזה המקום שלהם. בשביל רואים עכשיו כל חיה, כל אוף יש לו, זה אופות יכולים רק לחיות במדבר, הם יכולים רק לחיות במקום שיש הרבה מים עם ביצות. יש חיות שהם יכולים רק להיות בהור, יש חיות רק בשפלה, אבל יש אילן אחד, אומר רבנו, שמתחת כל החיות, כל העופות, הם יכולים לשכון ביחד. אבל אי אפשר להגיע לאילן הזה, רק מי שיש לו את המידות של האילן. צריך להתאמן. זה היה בעצם הראש. באיך לקודש? הלוואי שיהיה גם עכשיו. הלוואי. הלוואי שאנחנו יכולים להלך בדרך מראש. כולם יש להם מקום. כולם. אם אתה אוכס, אנדר ומיר. אם אתה אוכס אחרת ממני, זה בסדר. אתה לא צריך להחזיק כמו אני אוכז. כמוני. הוא עיקר שכולנו מאמינים בשם. אתה מבין? כולנו מאמינים בשם. אתה הולך עם פיות כזה, מטלטלים, והוא הולך ככה. הולך ככה. הוא יש לו ממש מסויר שזה הכובע האמיתי של עם ישראל. כשמשיח יבוא, כולם ילכו עם כובע כמו מטריה. מטריה! הוא אוכז, מה זה? זה לא אמיתי. זה במקומרים. אנחנו הולכים עם הגבוה, כובע החסידי גבוה. זה ממש הכובע המקורי והאמיתי כל מה שאומרים, אמיתי, כן? וכולם בטעות. כשמשיח יבוא, משיח יפתח בית קובעים, חנות קובעים, קובעים, וכל אחד יקבל ממשיח מתנה, הקובע החסידי אמיתי. נו, יש אנשים חושבים, מה? לא צריכים ללך עם קובע. סתם, עם כיפה. זה, מה זה? מה צריכים כל על איברי גזחן? כל הדברים המיותרים. עיקר להיות יהודי, נו. בסדר, כל אחד ילך יוחז עם המסורה שלו. אבל כולנו יכולים להתפלל בבית אחד, בבית הכנסת אחד. זה אין בשום מקום. שום מקום. אין דבר כזה. אנחנו אמיתים. אתם שקוצים. כולם, בראש היה בוכה על זה.
היה ממש, ממש, בוא, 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 תשמע, תשמע, אם אתה תשמע את השיעור, יהיה לך חיים. ממש, כשמראש דיבר מזה, ממש, ממש היה גונח, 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 נשדו זוורת, ננח, ממש היה כואב לו, מראש היה אמר, נשלם צריק, לא מזמן, לא לפני הרבה זמן, באו הגרמנים, המלייקים, לקחו כל גזעים, גזעים, כל הגזעים, כל מפלגות, כולם אתה יהודי, בוא אני ארוג אותך, יהודי, היה אנשים שאמרו, אנחנו לא יהודים, שלוש דורות, אנחנו לא שומרים את התורה, אתה יש לך אף יהודי, אתה יודע עם זה? בגרמניה, דייטשלנד, היה הרבה אנשים שהתבוללו, הם היה ראשונים שהגרמנים המלאקים ימח שמום וזכרם, תפסו, לקחו 6 מיליון יהודים, הרגו, חנקו, שרפו, שחטו, במיסויס משינס ומיסויס אכזוריס, בלאגר, איך אומרים בלאגר? במחנות לא היה הדבר הזה, אני חסיד, ואתה ליטואי, ואני אשכנזי, ואתה כל אתה יהודי, אנחנו נהרוג אותך. מראש היה כואב, בוכה על זה, מראש היה אומר, אלו ש... זאת אומרת, גרטיבות. אלו שניצלו, בחמלס השם, לא יכולים לחשוב שעוד יהיה זמן שיהיה עוד הפעם מפלגות, גזעים, גזעים, עדות, אני ואתה. כן, כן. מותר להיות חבירות, מותר להיות עדות, אבל למה לשנוא את ה... אחד את השני. רבנו אמר, עשה מכם כיתות כיתות. אבל רבנו לא אמר שאחד ישנא את השני. הלוואי, הלוואי, באומן, באומן, אני זכיתי להתפלל עם הראש 10 שנים, 10 שנים רששונו באומן. הראש היה אומן, אומן? באומן היה אומן. איזה מן אומן, לא? המיינסטר, אומן נפלא. בסכנית אחת, 1,000 אנשים, 2,000 אנשים, עכשיו אנחנו אומרים מנסן אותו עקב. אנחנו בוכים עכשיו, ואנשים מעדות על המזרח, הם יושבים, שומעים, יפה. עכשיו, קודם תקיע שויפר, הפיוט של עדס המזרח, את שערי רצון להיפתח. נו, אנחנו שומעים את זה. עכשיו, עכשיו, יש לכם את ה... את ה, את הזמן, אנחנו, זה, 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 בשנה הראשונה, אז הייתי, לא תפסתי, מה זה, מה זה כל ה... אוקיי, דבנקת, אבל שמעתי את זה. התחלתי להגיד את המילים ביחד, למה לא? פתוח את הלב, בפרט אחר זה. אנננם, אנננם. נה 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 לא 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 זכיר את המילים לא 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 תחלשונו זה כמו בחצוצרות וכל שופר, הרי לפני המלך השם,
na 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 kolam yachad bachatzot rod vekol shofar uri lifna aya shana echad פרה שרצה שאני אגיד את זה. אבל שנה או שנתיים, אני לא זכר. אתה זכר את זה? שאני אמרתי את הפיוטים? גם בפסיכות האורן, בנוסח הידעות המזרח, אומרים, יד בייס. 12 פעמים, לא עולם השם דבר חוניצה בשמיים. לא עולם השם דבר חניצה בשמיים. לא עולם. לא עולם. דבר חניצה בשמיים. אני אמרתי את זה, אבל זה לא... אבל נו, מה אני צריך להגיד? גם בנסן התויקב, אצלנו, שאומרים בנסן התויקב, אם הלוחים יאיכו פייזין, וחילי רודו יאיכייזין, ויואם ריהנה יואם עדין, לפקוד על צבו מורם עדין, כי לא יזכי ביין איכו בדין. אתה מכיר את השיר? אם הלוחים יאיכו פייזין, וחילי רודו יאיכייזין. גם המלאכים מפחדים. נו, אם אתה שומע שיש פה עורך דין, יש פה רופא, יש פה צדיק, מצדיק הדוירס, אומר, והבטיח, והגיד, וביקש, אומר, כל אחד שיבוא אצלי, אני יכול לתקן אף אלו אנשים שאני לא יכול לתקן אותם באמצע השנה, במשך השנה. נו, אתה מבין עכשיו את ה... כל הבלגן של אומן, זה אומן. אני נוסע לאורך דין. אני נוסע לרופא שלי. מבין? לא מבין? לא, מה זה? יש פה רבנים, יש פה דיונים, מקיבולים. הוא, מקיבולים, מקיבולים זה ממש... זה... זה יכולים... מקיבולים זה... זה סיפור אחרת, נו? זה סיפור בפני עצמו. הוא יכולים לטות את בן הידם? מקובל? אמרו שמר, אתה מקבל. זה לא, זה בלשקודי, זה בשפה, בהעברה של ספרדית, לא שומע טוב, אבל ביידיש אומרים מקיבל, מקיבל. מקיבל, מקבל, מקיבל, לא מקיבל, מקבל, רוצה את הכסף שלך. זה לא מקובל? מקבל, רוצה את הכסף, פושק עם השמוע, רוצה את הכסף. מראש אומר, שחכמני זוכר לברוכה מספרים, שהצדיק רב חנינא בן דויסא, כשהיה בוהים לבקש, שיתפלל על חולה, נו, היה אומר, תקף מיד. זה חי וזה מת. הם שאלו אותו, מניין אתה יודע שהיא מקובל או לא? אוי לאי. אז מראש היה אומר את הפשט הזה, מניין אתה יודע שהוא מקובל אם לא? אתה מגיע, שמעת את זה מראש? אתה זכיר את המשנה במסכת ברוכס? מה הלושן? מניין אתה יודע שאם היא מקיבל, אם לא. נו, מראה שאומר, אנשים שואלים, מניין אני יודע שבן אדם הזה מקובל או לא? אומר, המקובל, נקי הידה שבירושלים, חסידי פרי שמקובל, מקובל? מקובל! מניין אתה יודע אם מקובל? נו, מה המשנה אומר? אם שגיר את הפילוסוי בפי, אם הוא מדבר עם... מתפילה, מחזק אותי, שאני אתפלל, ידע אני שהוא מקובל. אם לאו, ידע אני שהוא מטורף. אדם מטורף. יש לו את הבגדים של מקובל, יש לו את הפרצופים של המקובל, התנועות, הווייס, מסתכל רק עם עין אחד. חכמינו זוכר לברוך אומרים, בלה מרושה,
היה ששומו עין, היה פה חור, חור, לא היה את העין. ששום הוא עין, היה מסתכל רק עם עין אחד, ככה כל המקובלים. מסתכל רק בעין אחד, כמו בירה מרושה. עין אחד, יושב ככה, מפרציפים, ועיקר כסף, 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 כסף. כסף, כסף, נו. מנין אני יודע שהיא מקובל? מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? מתחיל לדבר עם מישור של נשום, סתן נשום של יורב מנבות. פה בן אדם. בא, בא פה, בוכה, בוכה, בוכה. מה אני יכול לעזור לך? לא יודע מה לעשות, הייתי אצל מקובל, אומר שאני נשומה, גילגל מירב מנבות. אני צריך לתקן פה מה שאני, בואי הנה שלא אלא, המקובל לא יודע מה החי שלו, לא יודע מה החי שלו, איך אומרים? פשוט החי שזו. מתחיל לדבר, זה לא מקובל, זה מטורף, אבל עכשיו אתה מבין מה זה אומן, אומן ששונה. יש מקובלים אומרים לא לנסוע, יש אנשים אומרים אצלנו לא נוסעים, אבל אני חולה ואני יש לי משפט ואני לא מסתכל על אף אחד, יש לי פה צדיק, יש לי צדיק כזה רחמן. הוא אמר שאם אתה תבוא לאומן, תבוא לציין, תגיד את הסורי מזמורת תהילם, הסורי קפיטל תהילם, עתיק יקלו לי, אפילו עם עצמי וגברי אבוי נויסו ופשוף, יתקן אותך, יוציא אותך משול תחתיאס, אדם שידע טוב טוב מה שעבר כל השנה, הוא עבר, עבר, עבר שנה, עבר שנה בכלוליאס, ממש כל העולם, רד, עוד פרשה ועוד פרשה, פרשה במירון, פרשה על הפרנצ'ס, פרשה פה, כל יום, עוד אסונות, וואי, אם אני יודע טוב טוב מה שאני עובר בשנו הזה, בפרוטיוס, אף אחד לא יודע, אף אחד לא יודע מה עובר, יש לי יצר הר בוער, יש לי יצר הר בוער, אני נשרף כל יום, אלף פעמים, כל דקה אני נופל, עוד פעם ועוד פעם, ופה יש רופא אחד, צדיק אחד אומר, אני יכול לתקן אותך. נו, אני אשמע למקובלים, אני אשמע למסורת שלך, כל השטיות, לא אסור לנסוע, אסור לעזוב הארץ, אסור לצאת לחיץ לארץ, אסור... כל השטיות, אני צריך רופא, אני לא צריך כלום, רק רופא ועורך דין. אני צריך ישיר, פה יש צדיק, אומר, מי שיבוא. אני מבקש כולכם, כשתבואו לאומן, כשתבואו לאומן, אל תלכו בשוק. של האוקראינה, אוקראיני, הם תמאים, שטיפי זימה, שמש מנהים יכולים למפול שם בעבירות, אל תלך לאף, לשום מקום, לשום מקום, אני מבקש, לא, יש פה, יש בחורים, לא, אני רוצה סתם לראות, סתם להסתכל, פתאום אתה, יהיה לך נסיון, ניסיונות גדולים, תלך לציון, רק לציון, לדירה שלך, לבית הכנסת, לא מעניין לי כלום, כן, אבל פה יכולים לקנות קוצ'מאס, מראש אומר, בשביל קוצ'מאים, קוצ'מאים כנים, איך אומרים קוצ'מא? קוצ'מא, מראש על זה קוצ'מא, קוצ'מאים כנים, אתה בא לאומן, תלך לציון, אל תסתכל על אף אחד לציין, ואל תעשה מחלויקס בציין,
אל תדחוף אנשים, אל תדחוף אנשים. מראש כותב בפרש, יקר להיות סמוך עד, עד המקום שיכולים ללך. אין עניין, תפסתי את, את המצבה. נו, עכשיו דחפתי, בעטת את, את בעטת באנשים, אנשים מסכנים, אנשים שבורים, לא כדאי, לא כדאי, צריך לציין. גם אני מבקש מכולכם, אל תבואו לציין עם קלס ראש. תבואו לציין כמו שאתה הולך לחתונה, כמו שאתה הולך לערב שלך. אם, אם אתה הולך עם קובע, אתה הולך עם קובע. אם, אין לך... כל אחד מהדרך, אי אפשר להגיד עם שטריימל, יש אנשים לא הולכים עם שטריימל. נו, אני שמעתי מרשישי שצריך ללך לציין עם שטריימל. תעשה לי טובה, תביא את השטריים לדקה, אני רוצה ללך לומר, זה צחוק, זה פורים. כל אחד עם, עם הבגדים החשיבים שהוא הולך. יש דרך איך הולכים לטיול עם, עם קפוצ'יק, ויש דרך, לא קפוצ'יק, קפוצ'יק זה בקיץ, זה בחורף. יש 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 בגדים לקיץ כשהולכים לטיול, יש לי משקפיים לשמש, מה משקפי שמש, אבל זה לא הולכים לחתונה. יש אנשים כן הולכים עם זה, זה יש להם נומר רבבדיה, זה חוסג עלינו. היה לא, כן, בפעם הראשונה שאני הייתי תמונה, נו, אצלנו לא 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 רואים את זה, רבנים עם זה. אני חשבתי, מה זה? הכל בסדר? את שמרי לי, לא, יש לו... אני... תבואו לציין עם דרך ארץ. כל אחד עם הדרך ארץ שלו. עם, עם ה... לא, אתה הולך עם, עם, עם בקט של? תלך עם בקט שלו, בלי, בלי, ה... בלי המעיל, איך אומרים? נו, בלי, ה... בלי חליפה. אתה לא הולך עם חליפה, יש לך חולצה, וזה הדרך אתה, איך אתה הולך למקומות חשוב, חשובות, חשובים, תלך עם זה, לא עם, עם, עם גופיה. אתה מבין מה שאני אשים, תלך לציין דרך ארץ, הרבה פה, הרבה בציין, יכולים לבקש, יכולים להתפלל, רבה, רבה, אני צריך ישיר, מי זוכר, מי לא זוכר, באומה, כל הבחורים שהלכו למרוש לבקש ברכה, מרוש היה למטה במגמת, מרוש אמר, אתה תלך לציין, מה אתה, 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 אתה מבקש פה ממני, אתה פה אצל הצדיק הגדול מכל הדורות, אתה פה אצל הרופא הגדול, תלך לציין, תבקש, רב אני צריך אישיר, רב תרפא אותי, רב אני צריך אישיר, רב אני צריך שידך, רב אף אחד לא מבין אותי, רק צדיק אחד אומר, זה באמת פלא, אין דבר כזה, צדיקים אומרים לאנשים שנפלו עם עבירות חמירות, בוא אצלי, לא, תעשה לי טובה, תעשה לי טובה, יש לי חבורה, ממש, ממש, בני עלייה, בוא, בני עלייה, כל אחד, כל הישיבות, זה הבעיה היום. כל ישיבה רוצה להראות, אנחנו יש לנו סדר למציונים. ממש לומדים פה 20 שעות. מחורים נופלים. אנשים נופלים, אין לי כוח ללמוד שעה. אין לי כוח ללמוד חצי שעה. אתה מבין מה שאני אומר? מבוס ברחיזוק. אין לי כוח ללמוד חצי שעה. אין לי כוח אצלי נהל בשו. נו, איזה... כן, אתה אין לך מקום פה בישיבה. היה אדם ש... היה מניק. נוהג, בחור. נוהג רכב. פתאום רואה... הראש ישיבה, הוא רוצה לקחת טרמפ, טרמפ, נו, עצר, מה, פותח את החלון, מה, אני לא צריך לנסוע לשלם, אתה נסוע, אתה
אתה נוסע לירושלים? כן, בוודאי. אני יכול... הבחור אומר, אין לי מקום. הרשישים מסתכל פה. כל הרכב ריק. מה, אין לך מקום? יש לך רכב ריק? הוא אומר, כן, אבל הרשישים אומר שאין לי מקום בישיבה, כן? נו, גם אני אין לי מקום. אין לך מקום בישיבה לי? אין לך מקום? כן, אין לך מקום משהו ש... ש... שאצלנו המקום רק ל... רק... נו, בסדר. ביי. הרשישים היה... היה באלם? באלם? בהמום? בהמום. מה זה? בהמום. הרשישים היה המום? לא יודע, מה להגיד. אין לך מקום אצלנו. למה לא? אנחנו מציונים, אנחנו, מה אנחנו? אבל יש פה רב, אומר להפוך. נפלת? תבוא אצלי. אני אתקן אותך. וואו, לא היה דבר כזה. נפלת? עשית שטיות? עשית, ממש יש אנשים... הבן אדם יודע טוב טוב מה עשה. אני עשיתי דברים, אין לי מקום בעולם, יש לכו מקום אחד, בוא לאומה לראש השונה, בוא לציין, תתפלל שם, תבקש, רב תרפא אותי, רב תרפא, רב אומר, בסיפור המסי, בסוף הסיפור של השיבו בטלרס, הזיים בטלרס, יש מלך האכזר שיורה, חיצים בבס, בבס, בבס קזר, זה נשמס ישראל, בבס קזר נפלה חלושס, ויש אנשים שיכולים לרפות אם היה, אם היה רק בסם הזה, אבל ואני, והבטלר בלי הידיים אומר, ואני מרפא אותה, ואני רופא אותה, ואני רופא אותה, לא, אוי בת מלך האכזר, לא, בוא בת מלך עבודה במבצר המים ואני רופא אותה היא מוציא את החיצים של המלך האכזר כך אמר רבנו זל אוי בת מלך עבודה במבצר המים ואני ואני רופא אותה, או בת מלך עבודה, במבצר המים, ואני רופא אותה, או בת מלך עבודה. לא מכיר את השיר? מכיר את הסיפור? היה בת מלך, רבני מספר, יש מלך אכזר, חשקה, חשקו, תחפגליסט, חשק, את בת מלך, תופס אותה, אבל פתאום היא ברחה, אבל כשראתה, לא יש תינוך, שרצים אחריה, רצתה בתוך מפצר המים. כך אומר. והמלך האכזר אומר, לראות, בתוך המים, לראות, לראות, לראות. עד שנפלה חלושס. והבטלר, בלי הידיים, אמר, ואני רופא אותה. זה סיפור על רבנו, שיש פה המלך האכזר, זה יצר הרע. יורה בנו חיצים, עבירות, פגם הבריס, רחמו לצלון, שזה עבירות של... ועכשיו רבנו בא ומוציא את החיצים של המלך האכזר כך אמר רבנו זל אני רוצה כל שבוע לתן שיב לשקוידש אתה רואה שאני לא יכול לדבר עכשיו לא בשביל שהרבה חדשים לא אם יש שיעור כל יום רביעי כל יום רביעי בלשקוידש, יהיה לי קל יותר,
כן, אבל באומן, אל סתם תבלה את הזמן. או אתה לומד את השיעורים, חי פרוק משנייס, יום תהילם, או אני הולך להפצה, או אני הולך לציין, או אני יושן, או אני אוכל, אני מתפלל סתם לבלות, איך היה הנסיעה שלך, ואיך הנסיעה שלך, איך היה הנסיעה שלך, זה אנחנו נדבר, בראש אמר בירושלים, יש אחרי ששון, יום תפסיקות, חלמות, יש הרבה זמן, איך היה הנסיעה שלך, איזה מטוס, ואיך היה הדרך, והיה צריך להיות עם מסכה, כן מסכה, לא מסכה, אני אכלתי, אני עשיתי שפיצל, נו. אני עשיתי, יש לי תחבילה, אני יכול כל הדרך, בשביל שלא להיות מסכה, כן... כן, היה לי מזוודות, לא היה לי מזוודות. זה, אנחנו נדבר אחרי ששונה וברששונה באומן, זה ראש השונה, אני אתפלל, בערב ששונה הולכים לציין רבנו, עושים וידי דבורה, מספרים את הכל, מה שזוכרים, מספרים. יש אנשים שואלים, למי לדבר? לקודש בוריחי או לרבנו? למי ששקר לך יותר לדבר. זה הצדיק נכלל בקודש בורכי. כן. מתפללים לקודש בורכי, אבל יש אנשים שיכולים לדבר. נו, לדבר איך שאתה רוצה. עיקר, אל תבלבל עם בלבולים. תבקש, תתוודר, ריבונו של עולם, עשיתי את זה ועשיתי את זה. תסלח לי, ריבונו של עולם, אני רוצה להיות באמת טוב. אדם, כשאדם ידע מה עושה את המילים האלו, מה אתה חושב? מה זה איזבוידדס? אתה למד את זה בברסלב ישיב בבני ברק, כן? מה זה איזבוידדס? מה זה איזבוידדס? נו, ללך ליער ולחכות ולשמור ולהסתכל על השעון, נו, מוסאי, אנחנו נוסעים לחזרה. מה זה איזבוידדס? איזבוידדס זה מילים, כמה מילים? תגיד, ריבון שלם, אני רוצה להגיד לך, באמת אני רוצה להיות טוב. תגיד את זה. מתוך הלב, ריבון שלם, אתה ידע את האמס, אני רוצה באמת להיות טוב. לא יודע איך. אני לא יודע איך. אני עושה כל יום קבלות. כל יום אני אלך לדרך הזה, ואני אמות כך וכך. כל יום, כלום. כלום. כאילו לא... כאילו לא היו, כאילו לא רוצים מן השמיים לפתוח לי את הדלת. תגיד את זה, זה איזבודדס. אתה מדבר לקודש בוריחי כמו שאתה מדבר עם חבר. בסדר, אני יודע גם כשהרבן רוצה שאנחנו נדבר כל יום שעה. אבל, מה? שעה בבעיה. כן, רבני רצה גם שאם אין דיבורים שאנחנו נעשה את זה, לשף אבל תגיד המילים, ריבוני תגיד עכשיו ריבוני, אני לא מסתכל לי מה אתה אומר את המילים איתי, תגיד, נו, ריבוני שלא אלם, באמת, באמת אני רוצה להגיד לך שאני רוצה להיות טוב, ואני נופל, אני לא יודע מה לעשות, תגיד את זה קשה? תגיד את זה, אני רוצה לשמור על העניים שלי. ריבוני שלו, אין לי... תעזור לי, תן לי דרך, איך? ריבוני שלו, יש לי בעיות בחיים. ריבוני שלו, אני יודע מה לעשות, ריבוני שלו. פשוט אני עבוד. עבוד. עבוד לגמרי, ריבוני שלו. ריבוני שלא אילם, אני רוצה להיות טוב, תגיד, נו, תגיד את המילים, ריבוני שלא אילם, זוגס, נו, ריבוני שלא אילם, אני רוצה להיות טוב, איזה מיינד, וזנגית, אני רוצה, ביידיש, איך ויל זיין גיט, אני איך רוצה ויל להיות זיין טוב גיט, אני רוצה להיות טוב, איך ויל זיין גיט,
תסלח לי, מחל לי ריבונו של עולם. אנחנו אומרים, תסלח לי, תסלח לי על העבירות שעשיתי, נפלתי ריבונו של עולם פגם הבריס, אבל אני לא אעזוב אותך ריבונו של עולם, אני לא אעזוב אותך ריבונו של עולם. נו, נשיא טויבה, נשיא בהצלחה, אנחנו תחזיין, להתראה באומן. אומן אומן ראש השונה, אומן אומן ראש השונה, אומן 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 ראש השונה, אומן אומן ראש השונה, אומן אומן ראש השונה, אומן אומן ראש השונה, אהשתייני שזוכי לזכריו לרבייני, אוי שזוכי לזכריו לרבייני, אקו. אומן אומן ראש השונה, אומן אומן ראש השונה, אוי אומן אומן ראש השונה, אומן אומן ראש השונה, אוי אומן אומן ראש השונה, אשרייני מתואף חלקייני שזוכיני. שזוכי לזכריו לרבייני, אללה לי, לה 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 לה. Hey la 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 Oy mi yedali aveka yoinu Mi yedali aveka yoinu La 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 la